אז הוקפצתי לפני כמה ימים למילואים, ואני פה בגבול הצפון, ואני רוצה להגיד לכם שאתם לא מבינים איזה חבר'ה מילואימניקים תותחים יש פה, שהם מגיעים לפה והם מבינים, הם מבינים שהם הוקפצו כמה ימים לפני ראש השנה, והם הולכים לעשות פה ראש השנה, והם מדברים על זה שהכי קדוש זה לעשות ראש השנה פה בצפון, להיות מוקפצים, ללכת מהבית ולשמור על עם ישראל. אין יותר גדול מזה. ואני רוצה להגיד לכם, עם ישראל, שאנחנו פה חזקים, עם מורל גבוה, ורק מחכים שיתנו לנו את האות לחסל את חיזבאללה ולהחזיר את תושבי הצפון. כמו שעשינו בעזה, אפשר גם לעשות פה. רק צריך להיות באמונה, אמונה בצדקת הדרך, אמונה בלוחמים, אמונה במנהיגים שלנו, אמונה במפקדים שלנו, ואנחנו נעשה את זה. בעזרת השם אנחנו ננצח. עם ישראל חי, ואנחנו לא מפחדים מאף ארגון טרור כזה או אחר. שנה טובה.